גברתי יושבת הראש, אדוני ראש הממשלה, כנסת נכבדה. טוב, אז חברת הכנסת גלאון רוצה להחזיר אותנו להחלטת החלוקה ל-181. אנחנו ב-47. סטופ, לא קרה שום דבר מאז, את צודקת. אבל מה יש כאן לומר? אנחנו נמצאים בכנסת ישראל, כשיש לנו כאן חברי כנסת ששותפים ב-BDS, יוצאים לכל מיני וחוברים לאויבינו, ולאחר מכן גם באים לוועדת האתיקה כשופטים של אחרים שגם הם לא ידם בכל. חברינו מסיעת בל"ד למשל, שבראייה שלהם, למה שיהיה שקט בתוך מדינת ישראל אם כל כך רועש בסביבה שלנו? למה שהם בעצם ייתנו למהלכים שכרגע מוביל ראש הממשלה למען הציבור הערבי, למה שהם ייתנו לזה להתקיים? זה לא יכול להיות, הם לא יכלו לשבת ולספוג את זה. איך אמר לי אחד מחבריי מסיעת הרשימה המשותפת? יש מושג כזה בערבית שקוראים לו תשמיס. זה אומר, אנחנו מנערים את חוצננו מאותו בן אדם שהוא כבר מביא נזק לקהילה שלנו. זה בדיוק מה שעושים חברי סיעת בל"ד, שמדברים על בעצם מדינה בגבולות 48, על פלסטין דחל. לכך הם מתכוונים ולכך הם מכוונים. מה יוצא לנו כאן? אנחנו בעצם חווים עכשיו משהו שהדרך לפתרון בעיות בחברה הפלסטינית, את יכולה לבקש שקט ולא על חשבון הזמן שלי שאני אוכל לדבר? לא, אנחנו שומעים. תודה, גברתי יושבת הראש. לא, אני לא יכולה. אני רוצה לומר ש... יש מצב כזה שהיום הצורה של פתרון בעיות בחברה הפלסטינית, משהו שהוא מאוד מאוד מצער של הצעירים בה, הפכה להיות בעצם בחירה במוות או בפיגוע להרוג יהודים. מה זה אומר? רוצים לחתן ילדה בת 14 עם מישהו בן 60, יאללה נתקור יהודי ונסגור עניין. מישהו רב עם ההורים שלו, גם הולך ודוקר יהודי. הקטע הוא שלא מתמודדים. אנחנו בעד ללכת לאיזשהו תהליך, אבל התהליך הוא לא יהיה התאבדות. התהליך הוא לא יהיה התאבדות, חברתי. הוא לא יהיה התאבדות. התהליך הוא יהיה להסתכל על מה שקורה סביבנו, כן לסגור את הגבולות שלנו באופן הרמטי, כדי שלא יחדרו לכאן כוחות של אסלאם רדיקלי. ראינו מה קרה בהתנתקות, ולהחליט... סולימאן, אני מבקשת לא להפריע. תודה. אין מדינה שמדברים בה כל כך הרבה נגד מדינת ישראל, ואלה שמאויביה מתחננים לקבל אזרחות ישראלית. זה מה שקורה. אנחנו רואים את זה באופן בבקשות ובוועדות, ואנחנו רואים את זה באופן חוזר ונשנה. הדבר הנוסף שהייתי רוצה לומר, זה הקטע של יצירת תרבות, של תת-תרבות של רצח, אלימות, כמו של גנגסטרים, כמו תת-תרבות עבריינית, שצעירים של שבאב, שהם גם מאיימים על החברה שלהם, והם מובילים את בני עמם, החוסר שליטה, ההתפרקות של המשפחה הפטריארכלית, כל הדברים הללו בעצם מביאים את ההתפרקות של החברה הפלסטינית מבפנים. בסופו של דבר, ההתפרקות הזאת, מה היא מולידה, מה היא תביא? את הג'יהאד האיסלאמי עליכם, את החמאס, מה היא, לאן יכולה להוביל אתכם? אמר כאן, נשא כאן נאום מאוד מאוד יפה, חבר הכנסת זחאלקה. הוא דיבר על אלימות נגד נשים, באמת הקשבתי לו בקשב רב. הוא דיבר על אבו עלי, הוא דיבר על ההתנהגות בריונית, על גבריות שהיא בעצם מוחצנת, על מצ'ואיזם. זה חלק מהדברים שמשרתים את אותם צעירים שחוברים ועושים טרור. באמת, הסתכלתי על הנאום, קראתי את הקטע שהוא התייחס לכך, תיאור פנטסטי של מה שקורה היום עם השבאב ואלה שהולכים לשחוט אנשים ברחובות. אנחנו אי של יציבות לכל האזרחים שלנו. צריך לשמור על המדינה הזאת. בסך הכל היא מדינה שנותנת מענה לכל האזרחים, יהודים וערבים כאחד. לכן, ניסיון להוביל את המדינה לכאוס, או לבלגן, או להכניס פנימה כוחות חתרניים, לנסות להדליק ולהצית אש
בין ערבים ליהודים בתוך המדינה, גם מצד חלק מחברי הכנסת, לצערי הרב, הוא ניסיון רע. אני לא רוצה להגיע ולחזור להבטחות הקוראניות לבני ישראל ולדברים שנאמרו, או לחזור להיסטוריה, מה בעצם המקום שלנו כאן לגבי ירושלים, לגבי פלסטין, שכמו שאמרנו אין אפילו פי בערבית, כך שהמונח המושאל הזה גם הוא שווה איום. אבל יש היום ישות פלסטינית לידינו, אנחנו לא מתכחשים לה, אנחנו מושיטים יד לשלום, ויחד עם זה שלום זה אומר, כן, אין פי, פא, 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 אין פא, יש פא, אין פא. יש פא, עשיתי כבר עם עזתה. תמשיכי בבקשה, תצעקו. אני אשלח לך את זה, הכל בסדר. אני אשלח לך את זה, זה בסדר, המקום של השם הוא ברור. ממש לא. אנשים אלה לדעתי הוא גם פלסטיני. לא, אני חושב, מה שכן, זה פתטי פתטי. אתה צריך לנסוע לרמאללה, לייעוץ משפטי לאבו מאזן או משהו? מה הבעיה, אתה ממהר לאיזשהו מקום? מה שאני רוצה לומר לכם, שלא לחתרנות, לא לחתרנות בתוך כנסת ישראל. אני קוראת לכם, באמת, לשמור על המדינה הזאת, למען כולנו, לא להתחפר בקורבנות מקצועית, אלא באמת ללכת לנסות לקירוב לבבות, ולא לצעדים שבעצם מובילים אותנו למשהו שהוא הרבה פחות טוב ממה שיש לנו היום. תודה רבה, גברתי.